ערב טוב לכולכם. שיהיו הדברי תורה לעילוי נשמת המרוחם יהו בן יוחבד ולעילוי נשמת איך? מאיר בן רינה ולעילוי נשמת האישה הכבודה אמי מורתי אישה בת חסיבה האישה בת חסיבה מרים קלודית בת לבנה אילן בן יוליאנה אילן בן? יוליאנה יוליאנה ואברהם בן חי המלכה אברהם בן חי המלכה ו לעילוי נשמת אבי בן בת שבע יצחק בן פרחה לרפואה דבי היקרה בדבר ברבשה שהשם ישלח לה רפואה שלמה ולרפואה זוהר בת יוכבד לכל חולי עמו ישראל רשי בסוף פרשת תולדות עשה לנו חשבון מאוד מעניין על הפסוק וילך עשיו את ישמעאל ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם אחות נוויות על נשב לו לאישה שואל רשי ממה שמע שנאמר בת ישמעאל אינני יודע שהיא אחות נוויות אלא למדנו שמת ישמעאל משהיא יעדה לעשיו וכו'. ולמדנו, תשמעו, רשי עושה חשבון, שהיה יעקב באותו הפרק בן 63, שהרי ישמעאל בן 74 שנים היה כשנולד יעקב. כי יש 14 שנים שגדול ישמעאל ויצחק, נכון? ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, אז יש לנו 74. שנותיו של ישמעאל היו 137 שנים. כמו שנאמר ואלך יהיה ישמעאל נמצא יעקב כשמת ישמעאל בן 63 שנים היה עכשיו אז רגע יעקב אבינו בן כמה התחתן עם לאה בן כמה היה יותר מ-80 84 אז מה זה איפה נעלה 20 שנה אלא מתוכם 14 שנה בבית שם ועבר ועוד 7 שנים שעבד ברחל אחרי זה נתנו לו יותר מפה למדנו שיש 14 שנה שנעלמו מהחשבון שבהם הלך יעקב ללמוד תורה אנחנו רואים פה יעקב אבינו הבין את הסכנה של העולם הזה. אנחנו לא לוקחים מספיק ברצינות את היצר הרע. לא מבינים כמה הוא מסוכן. זה שהאדם לא מתכונן לפני שהוא יוצא לרחוב, הוא מזלזל ביצר הרע. ראיתם מה שקרה כשפוטין נכנס לאוקראינה? הם לא התכוננו. אמרו כבר הרבה שנים הוא מאיים. פתאום נכנס להם עד לעיר הבירה שלהם בכמה ימים. יצר הרע צריך לדעת שהוא זומם להשמיד אותנו השם ישמור. היצר הרע גם לא בוחל באפשרויות. כל אפשרות שנראית בעיניו סבירה הוא עושה אותה. הרב דסלר יש לו מאמר שרוצה להסביר לנו איך היצר הרע מפיל את האדם. היה פעם אחת בפולין, לפני הרבה שנים, היה להם נשיא מדינה. נשיא. אתם יודעים, אומרים אצל היהודים האשכנזים אומרים הפוילישי גנב, הפולני גנב. הם היו אומרים שאתה מדבר איתם, שאתה מדבר עם פולני או עם רומני, תבדוק אחרי זה אם יש לך את הטבעות על האצבעות. איך אמרו? אבל הוא היה פולני גנב כפשוטו, הזמינו אותו לאיזשהו מקום, עכשיו הוא לא שם לב שהטלוויזיה מצלמת אותו. הם היו אמורים לחתום על איזה
הסכם בין ממשלת פולין לממשלה אחרת, ונותנים להם עתים, כשחותמים הסכמים, לא מביאים איזה פארקר שעולה 10 שקלים. אם העת נכבד, רואים אותו עכשיו. העת לא שווה הרבה, אבל הוא נראה יפה ככה, נראה כולו מישייש כזה, ככה, אתם יודעים. רואים אותו, שם את העת ככה על השולחן, הוא מסתכל, רואה שלא רואים אותו, לוקח את העת, מכניס אותו בתוך הכיס. עכשיו הוא מצולם. הוא מצולם. זה פתח את כל מהדורות החדשות באירופה. הסטודנטים בפולין התביישו. התברר שהעת הזו ל$30. בשביל $30 הוא גנב. נשיא מדינה. מרוויח כל חודש, לא יודע כמה, $20,000. יכול לקנות אלפי העתים כאלה. גנבת העת. אז כל הסטודנטים היו שולחים לו מכתבים רשומים עם העתים. אומרים לו, חסר לך העתים. בסוף הוא התפטר בגלל הסיפור הזה. הרב דסלר בסיר כזה, זה היה המעשה. הרב דסלר שואל, לא על הרואה לפני כן, הוא שואל, האדם הזה הוא נשיא מדינה, נכון? מה היצר הרע היה אמור להגיד לו? הוא יש לו יצר הרע של שלטון, נכון? חזק יותר. היצר הרע היה אמור להגיד לו, דיר בלק אם תגנוב, תיזהר. מי היה צריך להפריש אותו מזה? יצר הרע של הכבוד, יותר חזק מי. אז היצר הרע של הכבוד, שהוא כל כך חש על כבודו, היה אמור לומר ליצר הרע של הגניבה, תסתום! מה אתה מגיע בכלל? אומר הרב דסלר, מפה תבין שהיצר הרע לא אכפת לו איך יפיל אותך. העיקר להפיל. אין לו אסטרטגיה קבועה שאתה יכול להינצל ממנו. ולכן, זה פחד פחדים. אם האדם יודע מה זה היצר הרע, הוא צריך לרעוד כולו. הגמרא אומרת, שהוא מאש. הוא מאש, זאת אומרת, הוא שולט עליך בכל מצב. אז מה עושים כדי לנצל מיצר הרע? מה עושים לנצל מהיצר הרע הזה? היצר הרע הזה מחליף את עצמו. זה לא יאומן כמה יש יצר הרע. הגמרא אומרת שאסור לאדם לעבור על איסור ייחוד, גם אם האישה מלאה עיניים כמלאך המוות. תחשוב, אם תראה ברחוב בן אדם עם שלושה עיניים, מה אתה תעשה? שלוש עיניים. מה יקרה? אתה תברח, נכון? אומר אישה מלאה עיניים כמלאך המוות. אסור לך להתייחד איתה. למה? היצרה יכול להגיד לך שהיא יפה. הוא מסוגל. כמה דברים ראינו, אם אנשים עשו שטויות עם היצרה הרע שלהם. דברים שאי אפשר להבין. אז זה יצרה. יוצרו קראו רע. הרע כל היום. לא פשוט. היצרה הרע הזה... הוא עטילים שלא מדויקים. יש לו ניסיון קרוב ל-6,000 שנה. הוא עובד, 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 מפיל את האנשים. שוכלל, משוכלל. אז מה נעשה כולנו? מה? המלחמה עבודה? אז בואו נשמע למי שאומר שהוא ייצר את היצר הרע. הקדוש ברוך הוא, בכבודו בעצמו אומר, בראתי יצר הרע. בראתי לו תורה, תבלין. בראתי יצר הרע, אבל התורה מנווטת אותו. התורה לא אומרת לך שלא יהיה יצר הרע. בזמן בית שני, עזרא הסופר, אמר, על מה נחרב בעיקר הבית הראשון? בעוון עבודה זרה. אמר, אני אבטל יצר הרע של עבודה זרה מן העולם. לקח את אנשי כנסת הגדולה איתו, לקחו את כל עם ישראל, היו מייללים ובוכים לשם, שיבטל יצר הרע של עבודה זרה. ביום השלישי, כעם ישראל, כתוב,
אם עם ישראל צועק שלושה ימים, נגאלים. אין מצב שעם ישראל היה בצרה יותר משלושה ימים. אין. יציאת מצרים, ביום השלישי יצאו ממצרים שלושה ימים במדבר, רדף אחריהם פרעה שלושה ימים, השיגו אותם על הים ונשרו צעקו. בהמן הרשע, אמרה אסתר המלכה, צומו עליי שלושת ימים לילה ויום. אפילו אנשי נינווה, צמו שלושה ימים, התבטלה הגזרה. אז הם צמו וצעקו שלושה ימים. ביום השלישי נכנס היצר הרע בין הקהל כדי לבלבל אותם בדמות אריה מאש. עזרא הסופר כבר ידע את המעללים שלו, הכין מראש דוד מעופרת, עופרת יצוקה, פתחו את המרסה, הכניסו אותו שם, והיו מכים בו, מכים בו, מכים בו, עד שהרגו אותו. תודה, תודה. ארבעה כוסות, זה בסדר. הכו בו, עד שאיבדו אותו. מאז קשה לנו להבין, אנחנו, כשאנחנו לומדים תנ"ך, ואנחנו רואים, ויעבדו את השטרות, ויעבדו את ההוא, תגיד לי, מה אתם משוגעים? לא יכולים לתפוס בכלל מה זה עבודה זרה. אבל אז עבודה זרה זה היה יותר מתאווה שיש לבן אדם ששמיר את העיניים. עד שהוא אמר לו, אם היית בזמני היית מרים את הגלימה שלך כדי להראות לעבודה זרה. היום קשה לנו להבין, אנחנו חיים בעולם אחר, עולם מתואר, אבל באותו יום שעזרא הסופר ביטל את העבודה זרה, אמר הקדוש ברוך הוא, גם לא יהיה לכם נבואה מהיום. לא צריך. העבודה זרה בזמנו הייתה מדברת. הייתה משלמת צ'קים למאמינים שלה. פועלת ישועות. אז זה ניסיון. לא צריך להתפעל מהדמור שהוא עושה ניסים. זה לא הניסים. יש גם קושים שעושים ניסים. עכשיו יש משחקי כדורגל באירופה ואפריקה. יש מה שקוראים לקבליסטים שלהם מראבו, מראבו מעשיך השם. שמן. הם קוראים לזה מראבו. והם מחשפים את השחקנים, שוברים להם רגליים, פוצצים להם את הפיקה של הרגל. זה ידוע, על ידי כתומה. והם, כן. אז יש דברים. אז למה מתפעלים מזה? בסדר. עם ישראל כל כך התפעלו. מרגישים כולם שאין להם שום רצון לעבודה זרה. אמרו לעזרא הסופר, בבקשה ממך, עכשיו תוריד לנו את תאוות העריות. עבודה זרה, גילוי העריות, רצו להוריד העריות. איתנו עוד שלושה ימים. לא הייתה ביצה בירושלים, אפילו תרנגולת לא התאוותה לזכר, שום דבר. זה כתוב, איזה מסך זה כתוב? זה בגמרא, יש בעבודה זרה, אני חושב, בסנהדרין. תעבור על כל הגמרא. לא, אולי בסוכה, אני חושב. בקיצור, לא היה תרנגולת בירושלים שהטילה ביצה. אז היצר היה צריך אותו. אבל צריך לטבל אותו, לנווט אותו נכון. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת טבלים. אז מה זה תורה? איך התורה מטבלת? לכאורה אדם צריך לדעת, יצר הרע, בכבוד. יצר הרע לא עוזר תפילות לבטל יצר הרע. השם ישמור. תרופה לבטל יצר הרע, תפילה לא עוזרת. תפילה היא נקודתית. תפילה היא עוזרת בתוספת. תפילה היא מורידה קצת את הכאב. אבל אם אדם מתפלל כל היום, האם הוא ינצל מיצר הרע? יומה, בית הצפוני. תפילה לבד לא יעזור לנצל מיצר הרע.
הקדוש ברוך הוא אומר לך, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת ולים. ואני אסביר. אתם יודעים, כל העצות של שלום בית, סנדרין, זה מה, אני יכול סנדרין. ביום אדם. תדעו לכם, בשלום בית, עצות לשלום בית, זה טוב בשביל ההתחלה. לאט לאט, שנולדים עוד ילדים ועוד ילדים, והבית מתחזק, כבר לא צריך עצות. זה כבר קשר, איך אומרת לאה? כשנולד לה הבן זבולון, אתה יזבלני אישי. הוא חייב לבוא לעשות את הזבול שלו, את הבית שלו אצלי. כי ילדתי לו שישה בנים, לא יעזור. כבר לא צריך אהבה, הוא כבר קשור אליי. אהבה זה לשכנע את עצמך שאתה אוהב. קשר זה יותר חזק באהבה. אמא לא צריכה לאהוב את הבן שלה. היא קשורה אליו. זה יותר חזק. אהבה זה לומר לעצמך, למה אתה צריך להיות שם? קשר... זה עוד יותר. להיות מקושרים להשם יתברך, זה יותר מלאהוב. אז ככל שאדם לומד יותר תורה ומתקשר לתורה, נכנס בו רוח דקדושה, והיצר הרע הולך בנו. דוד המלך אומר, וליבי חלל בקרבי. תדעו לכם, שאפילו אנשים גדולים כמו דוד המלך, מכוח התפילה לא הצליחו לנצח את היצר הרע ונפלו. דוד עם בת שבע, המעשה שלו יוכיח. איך היה הסיפור? לא, לא, דוד נעים זמירות ישראל, שר שירים, תהילים לא עזר לו. לאבד את היצר הרע זה רק לימוד תורה. רק. הבורא עולם. הוא מגלה לנו, אומר, התרופה היחידה שיכולה למסמס את היצר הרע, לימוד תורה. אומר הרמב״ם, אין יצר הרע מתגבר אלא בלב פנוי מן החוכמה. לב פנוי מן החוכמה, לב לא חושב, גם תפילה לא יעזור לו. כתוב, מסיר אוזנו משמע תורה, גם תפילתו תועבה. למה זה תועבה? היא לא עוזרת לו. האדם צריך לימוד. עכשיו, איך זה פועל לימוד תורה? גם אם האדם לומד בבא קמא, זה יעזור לו להתגבר על יצר הרע של עבודה זרה או כל יצר הרע. איך קשור בבא קמא? איך קשור שורש נגח את הפרה? איך קשור ארבע אבות נזיקין? בזה שריבית התורה בגוף שלך, במוח, יש בך תוספת אורה. והיצר הרע נעלם, הוא פוחד מזה. אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש, הוא רק שומע. אם אבן הוא, נמוח. אם ברזל הוא מתפוצץ, גרסת התוספות, תלוי. האם ברזל מתפוצץ או אבן מתפוצץ? לא משנה, אבל הוא נאבד. הוא נאבד. למה? כי בורא עולם אמר לו, תשמע, אתה רואה תורה, אתה הולך. יעקב אבינו, כמה זמן אתם חושבים שחשב להישאר בבית לבן? הוא ידע. הרי מי הציע שהוא יישאר שבע שנים לעבוד בביתו? לא? הוא הציע. יפה מאוד. הוא הציע. יעקב אבינו הציע. יפה מאוד. הוא הציע שבע שנים. שבע שנים הוא הציע. יעקב אבינו ידע שלבן ירמה אותו. הוא ידע שלו אני ארמה אותו. הוא לא ידע איך. אבל הוא אמר לעצמו, אספר, זה עוד שבע שנים. זאת אומרת שיעקב הלך לבית לבן, על דעת להישאר שם 14 שנה. לכן, כנגד כל שנה, הוא למד שנה של תורה בבית המדרש. מפה אדם ילמד, שאם אתה יוצא למקום שיש בו ניסיון, כנגד אותו זמן שאתה הולך למקום של ניסיון, ככה צריך ללמוד תורה.
אם אתה רוצה שזה ישמור עליך. אנשים חושבים ש רבע השעה אם הוא יקרא תיקון הכללי, זה, הוא שמור. מה אתה חושב? מה? אני לא מזלזל. טוב לקרוא תיקון הכללי כל יום שאדם יקרא. בדיוק. אם אתה לא לומד תורה, מסע ומתן, גמרא, יצר רע יתגבר עליך. הגמרא מספרת סיפורים נוראים על גדולים שנפלו. הגמרא לא מספר את זה כדי להכפיש אותם. הם סיפרו את זה כדי לומר לאנשים, תיזהרו. היום יש מחלה בתקשורת לחפש בעיות אצל רבנים. למה? אצל החילונים, צערנו, הדמויות שלהם, כולם העקומים אצלם, אנשי הבוהמה, תוריד להם את הוו. אתה מבין? הבוהמיאנים, בהמות מהלכות על שניים. אז הם, החילונים, צריכים למצוא גם רבנים, פגומים. הם מוצאים רב, אבא פגום, יש פה מדבקות, לא יודע מה זה אבא פגום. אני רואה, מה זה אבא פגום? לא יודע. יש בברחבים, אני רואה אבא פגום. כן, זה אנשים שהם מודים שהם לא הורים מושלמים. טוב. אני לא הבנתי אף פעם מה זה, לא הבנתי מה זה אבא פגום. בקיצור. אז הם צריכים רבנים פגומים. אז הם כל היום מכניסים לנו בראש, הרב הזה, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערער אחריו, הוא ודאי עשה תשובה. יש להם בעיה שמי שרחוק מהשם הוא גם לא מבין מה זה סוד התשובה. אין אצלו מחילה. אתם מבינים? למה אין אצלו מחילה? כי הוא בעולם לא יתקרב לשם, הוא לא מכיל את הרעיון של השם. השם יתברך סובל עולם ומלואו. סובל עולם של חוטאים, של פושעים, עושים נגד רצון אמונו, נותן להם את הכוח בידיים לעשות. מי שרחוק מהשכינה, מחסדי השם, הוא לא יכול להבין שבן אדם יכול לחזור בתשובה. אז בוא, כלא, לא ימחל לו, לא יסע... מי שאומר על אדם שהוא מוחזק בצדקות, הוא אומר, הוא נבל. למה? בגלל שיש איזו תלונה עליו מלפני 20 שנה, 30 שנה. אני לא אומר, אני לא מזלזל. מה שהיה, היה. אבל מי שחושב שהאדם הזה הוא תמה בגלל משהו שלפני 30 שנה, מי שאומר את זה הוא תמה, תדעו לכם. מה, אתה לא מאמין בכוחה של תשובה? אי אפשר לחזור בתשובה. אם אי אפשר, אז גם, אם אתה לא מאמין לו, אז גם את התשובה שלך, הקדוש ברוך הוא לא יקבל. אתה עושה וידוי, הרי זה לא מתקבל. מה זה, לוקחים אנשים, רבנים, ראשי ישיבות, שוחטים אותם. עד שלא יהיה דם בכיכר השוק, לא ירגעו אנשים. מה זה? אני מאמין באמונה שלמה שכל יהודי זכאי לחזור בתשובה שלמה. הוא נוהג כשורה, התברר שעשה טעות. אין חזרה בתשובה? אם אדם חזר בתשובה, מי שמדבר עליו לשון הרע, ילך לגיהינום. מה זה הדבר הזה? זה בלתי נסלח, למה בלתי נסלח? אפילו על רצח אפשר לחזור בתשובה. בסדר, תשובה קשה, אבל אפשר. אפשר. למה הקדוש ברוך הוא לא קיבל את התשובה של זרובבל? יחוניה מלך יהודה אמר, גבר ערירי לא יצלח בימיו, וסוף אמר עליו, חותם על יד ימיני. חותם. איך אפשר לבוא ולהגיד ש... הקדוש ברוך הוא לא מקבל, אז למה אנחנו שומעים לדברים האלה של החילונים ושל התקשורת ואומרים פגום? לא. קיצור, צריך להבין את היצר הרע ולהתכונן עם הרבה תשובה. ולכן באמת, התנאי הראשון לחזרה בתשובה זה לא תשומות ותעניות. זה להוסיף עוד בלימוד התורה. אדם שרוצה לחזור בתשובה באמת,
אם לפני החטא היית לומד 10 דקות ביום, תלמד 20. תקרב לשם. כי פה אתה מראה שאתה רוצה לתת קונטרה אמיתית ליצר הרע. בורא העולם אמר לך שהתרופה היחידה ליצר הרע זה תורה. אז איך, אם אתה בא ואומר שאתה רוצה להתרחק, שאתה לא רוצה ליפול שם עוד פעם, אז אתה צריך לקחת תרופות נגד היצר הרע, להראות שאתה לא מזלזל. אז תוסיף עוד בלימוד תורה. ולכן יעקב אבינו לו, יודע ברצינות מה מחכה לו בבית של לבן, בית מלא ביצר הרע. לבן נאמר עליו ארמי עובד אבי. לא ראינו שהוא רצה לאבד. איך הוא היה מאבד את יעקב? אז נכון, יש כאלה שפירשו, הרשב"ץ פירש, ארמי עובד אבי לא פירש את זה על לבן הארמי. פירש את זה על בתואל, שרצה להרוג את אליעזר כשהוא בא לקחת אישה ליצחק, שם לו רעל במרק, והקדוש ברוך הוא הרג אותו, בא המלאך והחליף לו את הצלחות. אז אומר, ארמי זה עליו. כי לא ראינו מפורש שלבן רצה להרוג את יעקב. נכון שהוא הלך ורדף אחריו, כשהוא אמר לו, נהגת את בנותי כשבויות חרב, יש לעד ידי לעשות עם חרה. אבל איפה ראינו עובד אבי? טוב, אז נכון, לבן שנא את יעקב. פעם ראשונה שאנחנו רואים שבן אדם שונא את חתנו? אתם יודעים כמה כאלה יש? אצל האשכנזים אתם יודעים איך בן אדם קורא לחמים? שוור. שוור, אתם יודעים מה זה שוור ביידיש? זה צרה. כן? אתה לא יודע, כשאתה שואל, אומר, כשאתה שואל, אתה אומר ביידיש, אתה אומר למישהו מה שלומך, אומר לך, השוור המצב, המצב, מה זאת אומרת? המצב צרה. שוור זה ביזיון, זה כינוי גנאי. כן? זה כינוי גנאי. אז מה זה? אז ראינו כאלה חתנים ששונאים, חם ששונא את חתנו. הגמרא אומרת שקלה, שחמות, יכולה, יש מחלוקת בגמרא אם היא אוהבת את חתנה הראשון או שונאת אותו. כתוב בגמרא שיכולה אפילו לשקר אותו, לתת לו לאכול. לתת לו לאכול תרומות, לתת לו אוכל לא מתוקן, להגיד לו זה מתוקן, כדי שיכנס לגיהינום. כן. זה כתוב, ולא יאיר כל חמתו. טוב. על כל פנים, אז ראינו, אז מה זה ארמי עובד אבי? מה החידוש בלבן הארמי, שהוא שנא את יעקב? אלא, לבן הארמי, כשהוא ראה שיעקב נמצא שם רק 14 שנה אצלו, והוא נשאר צדיק עדיין, אמר, אני חייב לתת לו הצעה מפתה. אני אוסיף לו במשכורת, כדי שהוא לא יהיה ממשיך של אברהם אבין. הוא רצה לנטרל, היה עושה מיעקב אבין, הוא קומבינטור, אבל יעקב כבר לא היה נקרא אחד משלושת האבות. ואז הוא היה הורג את יעקב. זה היה מוחק את יעקב. שהוא לא יהיה צדיק, זה עובד אבי. היה מאבד אותו משלושת האבות, מאבותינו, אלוהי אבותינו, אל אברהם ויצחק, אלוהי יעקב. יעקב אבינו, השכינה כולה איתו. יעקב אבינו זה מבחינת תפארת. תפארת זה תורה. מלכות פה תורה שבעל פה. התורה הקדושה, היא מכניסה באדם כוח עצום. חז"ל אומרים על המצוות, שהמצוות, בשעה שאדם עושה את המצווה, שלוחי מצווה אינם ניזוקים, יש ויכוח בגמרא, האם בהליכתם, בחזירתם, אבל תורה, אגונה מגנה והצולה מצלה, היא מצילה והיא נותנת לאדם. אדם שלמד תורה בבית המדרש, הוא לא יכול לעמוד בלי ערעורי תשובה. רואים על אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה כפר בעיקר. אבל כשדיבר איתו רבי מאיר בסוף ימיו, בכה אמר כמדומני שמת רבי מתוך תשובה. אמר רבי נחמן מברסלב, אמר מי שידרוך אצלי בבית מדרש, כבר לא יכול ליהנות מתאוות העולם הזה. תדעו לכם, גם הדתיים, מה שנקרא הדתלשים, הם לא יכולים ליהנות מעולם הזה, הם מרירים.
כי מי שלמד תורה, הוא רואה את הרקנות של העולם. קשה לו. הוא יכול ככה לשחק אותה כאילו, לכן השם ישמור קוראת להם הרבה צרות, התאבדויות, הם לא מוצאים את עצמם בעולם, התמה והשפל. יש להם קושיות, באמת מסכנים. קושיות על השם, יש להם הרבה כאב, הם סוחבים כאבים. לא טיפלו בהם כמו שצריך, לפעמים משפחות מרובות ילדים, גדלו בעוני, יש להם טענות, טרוניות. יש, מסכנים, כל בן אדם הוא... אנשים יותר רגישים, מסכנים, הרבה רחמים עליהם, אבל הם לא יכולים ליהנות מהעולם הזה, תדעו לכם, אדם שלמד תורה, הוא יכול להיכנס בעולם הזה, אבל יש לו את המרירויות שלו שעוד לו כל הזמן, הוא יודע שהוא בהבל הבלים. זה, את זה יעקב אבינו היה צריך לפני שהוא הלך לבית של אדם. ללעוג על השקר של לבן. השקר של העולם הזה קשה מאוד לבטל אותו. קשה. אתה רואה באמת אנשים מוצלחים. אבל רק אם אתה לומד תורה באמת בכנות, תשמע, זה בטל אצלך. תראו אברכים. אם רק היו הולכים לעבוד בהייטק, כל אחד מהם היה מביא 50,000 שקל. גאונים! אוכלים פת במלח כפשוטו. לא אגים על העולם הזה. עכשיו אתה אומר לו שהוא מקריב קורבן לשם, הוא מסתכל עליך, הוא צוחק עליך, הוא לא מבין מה אתה רוצה. הוא אומר לך, אני נהנה, מה אתה מדבר שטויות? מה אתה מדבר? זר שלא למד תורה לא יכול להבין את זה. לא יכול להבין. אמא שלי, שתהיה בריאה, שילדה את הילד העשירי, הגיעה אל העובדת סוציאלית. הגברת חרה. יש לך הרבה ילדים, לפי הנתונים של הארנונה, את גרה בדירה קטנה, זה לא מספיק לגדל את הילדים. אנחנו פה באים להציע לך פה, האם את צריכה עזרה של העובדות סוציאליות שיבואו לבית, יעזרו לך עם הילדים? אמא שלי מסתכלת על העוזרת סוציאלית. אומרת, תגידי לי, את נשואה? אומרת לה, לא, אני גרושה. אני גרושה עם ילד. את לא הצלחת את החיים שלך, את באה לתכנן את החיים שלי? לכי תצליחי את החתונה שלך קודם כל, אחרי זה תבואי לדפוק אצלי בדלת. בא לתת לי עצות. איך? את החיים שלך, את כישלון מעלך. את לא יודעת להתמודד, עם ילד אחד לא יודעת להתמודד בחיים. פירק בית, אז את באה לתת לי עצות? להגיד לי לא טוב להביא ילדים? אבל זה בן אדם שלא למד תורה. הוא לא יכול להבין איך חי בן אדם שלא למד תורה. למה? כי הוא מסתכל, יש לו משקפיים של גשמיות. הוא מסתכל במשקפיים של גשמיות על בני ברק, הוא לא מבין. הם מסתכלים עליך עם המשקפיים שלהם, בשבילם אתה גם קוף. אתה הרבה יותר קוף ממה שהם קוף בעיניך. אבל בן אדם לא מרגיש. אין לו דקויות להרגיש. פעם אחת הייתי באוטובוס, הייתי בן 17, באה ישבה לידי אישה, קמתי. אז אמר לי מישהו, אתם הדתיים כולכם סוטים בראש, תראה איזה משוגעים אתם. רק ישבה לידך בחורה, אתה קם, מה, למה מה זה? זה ידבק אותך עם איזה מחלה? מה השיגעונות האלה? אמרתי לו, השם נתן לי, הייתי בן 17, אבל עלה לי ככה. אמרתי לו, תראה, נפח, הוא מרים פטיש של 10 קילו, נותן מכה על הברזל כדי לרדד אותו, לעשות ממנו סיר, לעשות... לרדד להקות עד שזה נהיה. ואיזו עוצמה אדירה יש לנפח בידיים שלו? יש לו כוח לנפח. ולצורף יש קורנס קטן, פטיש כזה, יש להם פטישים כאלה קטנים של שוקל אולי 40-50 גרם, הוא שם אותו על איזה מחץ, והוא מכה ככה על הזהב, לאט לאט כדי לעשות בזהב איתורים יפים. אם הוא ייקח פטיש כבד, תן מכה אחת, תשבור את הכל. אמרתי לו, אם תיתן לנפח את הקורנס הזה של הצורף בידיים, זה כמו קיסם, הוא ייקח אותו, יעשה ככה בין השיניים. אבל אם תיתן לצורף פטיש של נפח, הוא רק ירים את זה הולך לבית חולים, תשבור לו היד.
אמרתי לו, אתם כל היום נפחים, נמצאים בנוגעים בתומה. אנחנו בבית המדרש נוגעים בזהב כל היום. לא רגילים לדברים האלה. קשה לנו, כל דבר קשה. בן תורה יוצא לרחוב, מרגיש, אני זוכר. תאמינו לי, אני, כשהייתי בצרפת, הלכתי לגור בצרפת כמה שנים, ללמד שם בישיבה, הייתי הולך ברחוב, הייתי מקים ממש. הייתי רק עובר ליד מסעדות שלהם, של הגויים, ואיפה שהם עושים, צולים את הרופות שלהם. היות ובארץ אנחנו, מי שרגיל לזה בארץ, אנחנו אוכלים עוף, שהוא מלוח כבר, מלוח ירד לו הדם. בשר שהוא לא מלוח, עוף שהוא לא מלוח, יש בו דם חזק. אתה מריח את השריפה של הדם. הייתי רק מריח את זה, זה היה גורם לי עקר. הייתי מסתובב ברחוב בפריז ככה. הולך כך, כולם היו חושבים שאני משוגע. אשתי, אתה אומר, אני מבאשת לצאת איתך. מה, אנשים מסתכלים עליך כמו איזה... נפלת מאיזה כוכב לכת. הייתי מלמניה הזה, לא יכול להריח את הריחות. הייתי נכנס לסופרמרקטים, רק עובר 100 מטר ליד הגבינות, השם ישמור, בורח ישר מהחנות. לא יכול להסתובב שם, לא יכול להסתובב. בקיצור, אשתי אמרה לי, אתה, זה חילול השם, אתה מוסר שיעורים, אנשים יראו אותך ברחוב ככה, זה לא יפה. טוב, אז באמת קיבלתי את דבריה, והייתי מתאמץ, סותם את האף ככה, הולך ככה ברחוב, כדי לא לה... אחרי כמה שנים, איזה יום הלכתי ברחוב, היה לידינו, הייתי גר באיזה כיכר גדולה, והייתי צריך לרדת למטרו, היה שם איזה מקום שצולים עופות, של גויים. אני הולך לרכבת, ובאותו בוקר אני מריח את זה, אני מריח טוב. חזרתי הביתה באותו, אמרתי לי, אשתי חוזרים לארץ ישראל. אמרתי לה, הגלות מתחילה להשפיע עליי, איבדתי את זה, זהו, זה איבדתי, מה איבדת? אלא איבדתי. איבדתי את הגועל הזה שהיה לי מהם. מפחיד אותי. זה שאיבדתי את התחושה הזאת, זה כבר עושה לי מאוד מאוד רע בנשמה. ובאמת, מה איך חזרנו לארץ? כתוב בפרשה שיעקב אומר ללאה ורחל, פני אביכם אינו אליי כתמול שלשום. אז המפרשים בפשט אומרים, הוא מתחיל להראות לי פרצוף כועס. לא, אני מתחיל לאהוב אותו, אומר יעקב. אני מתחיל להתחבר, אני מתחיל לראות שיש לי נקודות ממשק איתו. כללו של דבר, אדם חייב לחזק את עצמו בלימוד תורה כל הזמן. כל הזמן לימוד תורה, כדי להינצל מהיצר הרע שהוא פח יקוש. היצר הרע הוא מחליף שיטות. מרגע לרגע, אסטרטגיה מפה לפה, מפה לפה. קשה להבין, לעמוד במהירות של הקצב שלו. אפילו שהוא זקן, זקן תיכו. הוא מאז בריאת העולם. הוא לא מתעייף. הוא לא מתעייף. בדור שלנו, הוא כל כך חזק, שיש לו מפעלים שעובדים בשבילו, יש לו אפל עובד בשבילו, סמסונג עובד בשבילו, יש לו הרבה חברות עובדים בשבילו. יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא הראה לו חלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. השם יתברך גילה ליעקב אבינו עליו השלום את סוד הדבקות בשם. יעקב אבינו, כשיצא מבית שם ועבר ללכת לבית לבן, היה מאוד מר לו, מר לו מאוד מאוד. למה? כמו שמר לכל בן תורה, מר לכל בן תורה שהוא צריך לעזוב את הישיבה. קחו בחור ישיבה, תגיד לו, זהו, היום זה היום האחרון שאתה לומד תורה.
ממחר אתה עושה משלוחים, אתה עובד בחנות ירקות. אין מה לעשות. אתם יודעים איזה כאב זה? איזה כאב לב זה? כואב, כואב. איך אני אעזור? זה היה הכאב של יעקב אבינו. הוא רצה שבתי בבית השם קודם לחיי. והקדוש ברוך הוא נותן לו את המפתח. איך להתעסק בחומר ולהישאר קדוש. תדעו לכם, החיים לא פשוטים. פעם הגאון מווילנה, אתם יודעים שהגאון מווילנה היה משלם כסף למגיד בדובנה שהוא יוכיח אותו מוסר, ניתן לו. היה כותב לו מכתב, תבוא אליי נפשי, איבטה מוסר. והיה בא אליו המגיד מדובנה, והיה יושב לפניו. והגאון מווילנה כשהיה נכנס, הוא רוצה לשמוע מוסר, היה רוצה לשמוע מוסר באימה או ביראה. היה מניח תלית ותפילין עליו, היה יושב עם ראשו קנוע ככה, שומע ובוכה. איזה יום בא המגיד מדובנה, והמגיד מדובנה הוא, וכי הוא ברמה של הגאון מווילנה, אמר לו הגרא, תודה שבאתם, תנו לי מוסר. אמר לו רבנו הגדול, מי ייתן לך מוסר? אתה אור העולם. מי יזכה לעמוד במחיזתך? לתת לך מוסר? אני אתן לך מוסר. אני קטן שבקטנים אתן לך מוסר. אף על פי כן, מתחנן לפניך, אמור לי מוסר. אמור לי משפטים אמיתיים. אל תסתכל עליי, אל תחדיף לי. תאמר לי את האמת! אמר לו, המגיד מדובר, כבודו רוצה לשמוע מוסר באמת? אמר לו, כן. אמר לו, בסדר. אמר לו, אתה תמחה לי, אני אגיד מה שאני חושב. אמר לו, אליהו, אליהו, אתה יושב מעוטף בטלית ותפילין דומה למלאך השם צבאות, יושב בין התלמידים שלך, בוא נראה אותך, מוכר תפוח אדמה בבסטה, ויש לך 300 קילו, וב-300 קילו יש כמה תפוחי אדמה רקובים. בוא נראה אותך בורר כל רגע את התפוח אדמה שהם כולם נקיים, ובוא נראה אותך מקפיד במשקל כל גרם כדי שלא להיכנס לספק גזל. אתם מגיעים 300 קליינטים ביום, ובסוף היום תגיד, הייתי נקי ב-100%! או שאתה רואה איזה אישה מבוגרת מגיעה, לא יודעת, תסתכל על התפוח אדמה, מרימה תפוח אדמה רקוב שמה בתוך זה, ואתה אומר, ברוך השם שלקחה אותו. בוא נראה אותך! אגב מבין להוריד את ראשו ובכה בכי תמרורים. למה? כי הוא אומר, מי יודע אם אני הייתי מספיק כזה חזק לעמוד בניסיונות האלה, כך שזה כסף שלך כל יום ומגיעים, זה לא פשוט. בן אדם נכנס בעולם הזה, פשוט להתעסק כל היום, למכור כל היום בלי להיכשל? זה פשוט ללכת להיכנס למשרד בעבודה ולצאת בלילה ולהניח את היד על המזוזה לנשק, להגיד, תודה לאל, לא דיברתי לשון הרע אחת כל היום. לא נכשלתי, לא גזלתי את הבעל הבית. לא זה, זה לא פשוט. זה לא פשוט. יעקב אבינו ידע שכל מה שלומד תורה אצל אבא, זה לא היה מספיק חזק כדי להילחם מול לבן. הרי למה הוא הלך לבית שם ועבר? כאילו הוא לא למד אצל אביו. כל היום הוא למד אצל אביו. ומידע עליו התורה, ויעקב ישתם, יושב אוהלים. אז למה הוא צריך ללכת לבית שם ועבר? דוחה מצוות פריה וריביה. מצוות פריה וריביה הוא דוחה. הוא בן 63. 63. אתם יודעים מה זה 63? עוד לא התחתן? אחי ועשיו כבר, הוא בגיל 40 התחתן. אז מה זה? אבל יעקב אבינו יודע שתורה בבית של יצחק בלי הכנה לעולם הזה זה לא מספיק חזק. יש תורה ויש תורה.
יש תורה שהיא לימוד ויענה, ויש תורה שהיא נותנת לך או מקפיצה אותך, מייסרת אותך. איך אומר דוד המלך? אף לילות יסרו נחידיותיי. להתייסר. מה עשה יעקב אבינו? הלך לבית שם ועבר. שם ועבר, שם היה במבול. הוא ידע מה זה הגזלנים של המבול. אומר יעקב אבינו שאני לא אקשל בגזל אצל לבן. הרי זה לא היה פשוט. ללבן היה מרמה כל יום את יעקב אבינו. עשרת מונים רימה אותו. רבנו האלצ'ך הקדוש עשה את החשבון של כל הרמאויות שהם רמה. כן. הוא לא כתב חלק מהם. אומרים שהארי הקדוש היה פעם בדרשה של האלצ'ך. זה היה בפרשת ויצא. ופתאום הארי הקדוש מתפוצץ מצחוק באמצע הדרשה. האנשים חשבו שהוא צחק על האלשך, חז שלום. כמו מכילה, אני רוצה להגיד לכם. אמר להם, אני לא רוצה שלא תחשבו שאני מזלזל באלשך הקדוש. אני רוצה לומר לכם שלבן הארמי היה עומד לידו כל פעם שאומר, הנה עוד רמאות של לבן, ומסביר. נקודים, עקודים, ברודים, ולבן עושה ככה. אומר פעם אחת, האלשך אמר איזה אפשרות לרמות, שלבן לא עשה אותה, ולבן אמר, איי, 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 לא חשבתי על זה. אז אבל לכן צחקתי. כן, לכן צחקתי. אז עכשיו תחשבו, יעקב אבינו, מה בתופעה הכי טירית פשוטה צריך לעשות? להחזיר לעצמו את כמו שלבן גנב ממנו. אבל בשם כך, הוא יאבד את האמת ליעקב. גם הוא יהפוך להיות רמאי. הוא מרמה אותך, אתה מרמה אותו. תדעו לכם, אמר לי פעם אחת הרב שלי, מורי ורבי אמר לי פעם, אמר לי לעבוד עם בן אדם רמאי, אתה לא יכול למחול לו בסוף. הוא אומר, בסוף הוא ירגיל אותך גם כן לגנוב לו. כי למה? אתה מרגיש שהוא מרמה אותך, מרמה אותך, אז גם אתה בסופו של דבר, אומר, רגע, רגע, מה, הוא לא מחשיב לי שעה? הוא הוריד לי מפה שעה, אני באתי מוקדם, הוא לא מחשיב לי את זה כשעה? טוב, אני אלך לפטפט. ולאט לאט הוא מרגיל אותך להיות גם אתה רמאי כמו... לכן כתוב, ראית גנב ותירץ עמו. אתה רואה גנב? בסוף אתה רץ איתו. אדם שנמצא בחברה רעה, אין מה לעשות. פעמים אתה הולך, אתה רואה, מישהו רימה אותך. אתה מהר צריך למחול ולזוז מהר. למה? אם תשאר איתו, אתה תרצה לקחת בחזרה. כמה פעם אנשים שואלים אותי, אני יכול לקחת בחזרה את מה שהוא רימה אותי, הוא לא רואה. אני אומר, זה שהוא גנב, אתה אל תהיה גנב. אז הוא יבוא בגלגול, אבל אני רוצה להציל את הממון שלי. תלך, תשבור לו את השיניים ותיקח את הכסף שלך. צבע אותו לבית דין. אבל אל תעשה גם אתה ככה. אם אתה גם לוקח, נכנסת למשחק. זהו זה. אז יעקב אבינו, לא הספיק לו יצחק אביו, עולה תמימה. אין לו שום הבנה בעולם הזה. אמר, אני אלך לשם. שם היה לפני, היה בדור המבול. שלא נחתם דינם אלא על הגזל. שמה אני צריך ללמוד תורה. לא מספיק לי התורה של יצחק. לכן הוא הלך לבית שם ועבר. 14 שנה. צריך להיזהר, אני הולך לרמאי כזה גדול. לא? הוא הלך מגדול הדור בתיקון. מגדול הדור לגדול אחר. ברמאות. לגדול הגדול אחר. שם היה גדול הדור. שם היה בגדולי הדור. אז הוא הלך ללמוד תורה אצלו. ואז השם יתברך בא ואמר לו, כך. בעצם, תורה זה תבלין נגד יצירה.
אבל במה האדם נבחן אם הוא צדיק או לא? במעשה. בן אדם יושב לומד תורה כל ימיו בשוק, במדרש, מעולם לא היה לו הזדמנות לגזול שום דבר. הבן איש חי אומר, לפני שנת שמיטה, אומר, אחרי שעשה פרוס בול, ילווה לחברו 20 שקל לפני ראש השנה, כדי למחול לו. זה נחמד, אבל זה הלוואה שהתורה אמרה אותה. התורה מדברת על הלוואה, הלוואה, חביבי. כשהתורה הזהירה, ישמר לך פנים לבבך בלי על, למור, אין קרבה שנת השבע. יש ניסיונות קשים. בן אדם יכול להיות צדיק יסוד עולם, גם אם הוא סוחר. החפץ חיים. היה בודק את הביצים על האור, לראות שאין בהם כתמי דם. למה בן אדם, לכאורה, מגיע חנבנים, אוכל לך ביצים. אתה מגיע, אמר לו, מצאתי דם. הוא אומר לך, אז מה אם מצאת דם? גם אני קניתי אותם עם דם. אתה קונה ככה. נתתי 3, 4, 5. זה לא נורמלי בתבנית. צריך להחזיר לו, לא צריך להחזיר לו. בית חיים היה מחזיר. היה לוקח את ההרינגים שלו, היה בודק אותם שהם לא מקולקלים, היה מוריד את כל הפסולת שאנשים אומר, לא באים לקנות, לא קונים, כאלה קונים חמוצים, שמים להם חצי מים, כן, וזה גזל. זה גזל. הגמרא אומרת שאבא שאול היה מוכר יין, היה מוכר שמן. היו מגיעים אנשים אצלו, אז הם אומרים לו פעם בימים ההם, זה לא כמו היום, הוא הולך, אתה הולך לחנות, ואתה אומר, תביא לי מידה של שמן, מידה, ליטר יעני. אז הוא, יש לו ככה כמין קלי כזה, קנקן, שיש בו ליטר בדיוק. עכשיו הוא יוצק לך לתוך הבקבוק שלך, השמן זה משקיע אב, נשאר בקפנות, לוקח זמן. אומר לך, אני אין לי בעיה, תביא לי את הבקבוק שלך, אני אשאיר אותו פה, תבוא מחר תיקח. תבוא מחר. עכשיו, הוא לא יכול לשפוך לו עוד לפי שעה, הוא לא יודע כמה יש במחל. אז הוא נותן לך, זה כלי, זה מידה. יש לי כלי של ליטר, הוא שם אותו, מטפטף אותו כל הלילה, ומחרת מביא לו, הנה. וכשלא היו עושים את זה, מה היה עושה? יודע שהוא מחר. זה בלילה כנגד הכלים שזה מרוקן את הכלים לאיזה מקום, כל השמן שמצטבר שולח אותו, לא רוצה להרוויח, זה של רבים, כל אחד מגיע, יעשו בזה צורכי רבים, נותן את זה לעירייה להדליק נרות ברחובות חשוכים, כן? כדי לא לגוע. חפץ חיים היה הולך לבית הדואר לשלוח ספרים. הוא היה כתב הרבה ספרים, היה שולח בדואר את הספרים שלו. הרבה פעמים, אתם יודעים, בדואר, בן אדם הולך משרד, הוא משלם על מכתבים. מביאים חבילה, 500 מכתבים בדואר. אתה חושב שהדבר סופר הכל? הוא מאמין בסופו של דבר. נותן לך בולים או מכונה, הוא מכתים טק, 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 טק. בסוף יש במקום 500, יש 502. כשמתברר לחפיצכם שהייתה לו טעות, היה הולך, היה קונה בולים, והיה קורע אותם. היה קורע אותם. להיזהר מגזל. ואני השתמשתי. זה הממשלה שהשתמשתי. כמה אדם צריך להיות נקי, אנשים חושבים. לא גנב מגנב. צריך להיזהר, רבותיי. ממון, ממון שלא שלנו. השם ישמור, זה כמו אשת איש, יראה לך, אל תיגע, אל תיגע, ממון לא שלך, אל תיגע בו. כסף של הזולת זה קדוש, יש חומה בינך לבין הזולת, לא נוגעים, לא נוגעים, זה ממון שלך. בישיבת כלם, היה בחורים שהיו שוכחים, לפעמים עוברים מהישיבה, שכחו בה מטבעות, חוזרים אחרי 15 שנה מטבעות באותו מקום. לא נוגעים, לא נוגעים. אני גרתי בקריית ספר לפני שבאתי לרעננה. ימי שישי,
פרחים ברחוב, בדליים, עם כוס ליד, אנשים מגיעים, שמים את הכסף, לוקחים פרח, אף אחד לא נוגע. לא יודע, ככה זה היה אז. אני לא יודע איך זה היום. אדם צריך להיות, להתהלך ביושר ובאמת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש לך הזדמנות. אתה מוטל בארציות. אתה בארצה. סולם מוצב ארצה. מה שלא רצית. ארציות. אבל ראשו מגיע השמיימה. אם אתה יודע איך להתנהל, מכל דבר בן אדם יכול להיות צדיק גמור. כתוב במדרש על חנוך, שהיה תופר מנעלים, נעליים. ואת האלוהים התהלך. הקדוש ברוך הוא אהב אותו, הוא הפך להיות מלאך מתת. מה הוא היה סנדלר? אבל היה ביושר ובצדק, כל דבר ודבר. אם אדם מתנהל ביושר, המסחר שלו הופך להיות קדוש. הוא הופך להיות אות ומופת. גם סוחר יכול להיות צדיק. גם סוחר יכול להיות קדוש. החפץ חיים היה סוחר. היה בעל מכולת, היה חנווני. החזון איש היה בעל מכולת, היה לו גם כן חנות של כלי תפירה. אשתו הייתה מוכרת, והוא היה עושה את החשבונות, הוא היה הולך קונה, זה היה עושה את החשבונאות. אדם יכול להיות צדיק בכל מקום שהוא. ועד רבה, זה ההזדמנות שלך להיות הכי צדיק, הכי נקי, הכי טהור במקצוע שלך. תהיה ישר. היה באמריקה, היה איזה יהודי חרדי, שהיה לו מפעל של שקיות, אוכל, של ילדים, שעושים סנדוויץ'ים, שמים בתוך שקית. היה לו מפעל מייצר שקיות פלסטיק. הוא היה מקבל מדי פעם תלונות שהשקיות היו קרועות. איזה יום, אחרי איזה 5 שנים שהמפעל שלו עובד, הוא יש לו ראש ככה, אמר, 5 שנים בחיים לא קיבלתי תלונה שחסר, והתברר לו שפעם אחת המכונה טעתה, ובמקום להכניס 100 שקיות בתוך גליל, אז טעה רק 95. הוא לא קיבל שום חזרה, זה הגיע לסופרמרקטים, נמכר. בכל ארצות הברית, אף אחד לא שלח לו אפילו... אמר, כנראה שאנשים לא סופרים, אז מהיום הטעות של 95 זה יהפוך להיות הסטנדרט. וככה היה, עשה 3 שנים, תחשבו, בן אדם מייצר, אם הוא מייצר ביום 10,000 חבילות, הרוויח 200 חבילות. נקי, חומר גלם נקי. שם 95 במקום 100, על כל 10 חבילות הרוויח 200. הוא מרוויח כסף דה, ומוריד וירקי טוב, יאללה, עוד אחד, עוד עוד. איזה יום הלך, היה בשבת, נכנס באיזה דרשה, באיזה בית כנסת, שמע את הרב, שאומר, אוי ואבוי לו לגזלן, כנס לגיהינום, לא יודע למי להחזיר, יחזור בגלגול מה... נבהל, הזדעזע מהגזלה שהוא עשה. אבל... כשהוא הלך לדבר עם רבנים, מה אני עושה? אף אחד אמרו לו, לא יודעים מה לעשות. אמר, אני אלך לגדול הדור. נסע לארץ ישראל, לסטייפלר, בוכי. רבי, אני 8 שנים, גונב את כולם, אני מייצר 10,000 חבילות ביום. כל יום גנבתי מכל כך הרבה אנשים. בוכי, איך אני אעשה תיקון? אמר לו, הסטייפלר, אתה גנבת כמה? אמר לו, אני כבר 8 שנים בגניבה. אמר לו, אתה מהיום תעשה 8 שנים, תשים 105 שקיות בתוך כל האריזה. 105 שקיות. קיבל את ההצעה, אפילו שזה כאב לו, שזה הפסד, מהיום יהיה לו 200, פחות. ככה צריך לעשות, צריך לעשות. עברו כמה, איזה 4 שנים? ואיזה יום באמריקה פתחו תוכנית בטלוויזיה שהם בודקים כל מיני... ולוקחים, אמרו, אתה יודעים מה? בואו נבדוק את השקיות האלה. בדקו,
105 שקיות. אמרו לי, טעה, הלכו לסופרמרקט אחר, 105. בדקו אותו, לא גילו את זה. אמרו בטלוויזיה, שמה, זה החברה הזו, כל הזמן יש להם 105. איזה אנשים, בקיצור, כולם באו לקנות את החברה, קטקט שלו, הפרנסה שלו הולכת, השאיר את זה גם אחרי 8 שנים, 105 שקיות. תיקון, האדם, תדעו לכם, לא מרוויח כלום מגזלה, רק מפסיד. רק מפסיד. רק מפסיד. סבא שלי, זכרונו לברכה, הוא היה חנווני. הוא היה כל כך פוחד מגזל. אנשים פשוטים. היו נשבעים, שאלתי את הסבתא שלי. אמרו לי שהיו נשבעים ערבים בשמו. היו נשבעים. נשבעים במוזניים של תזר משה. כאילו, שומרים אמת. איך, מה זה? הסבתא שלי אמרה לי שכשהגיעו המוזניים החדשים, פעם היה מוזניים ככה, הולך ככה. אבל היה המוזניים החדשים שהם למטה, שיש להם את ה... היום זה כבר אין את זה, כן? אבל היה המוזניים האלה, והיה צריך, אבל היה צריך 20 גרם כדי שזה יקל לצד אחד. סבא שלי היה מוכר, תבלינים, סוכר, תה. הוא, אם הוא לא שומע את הקליק לטובת הקודם, הוא לא מפסיק. אז מה היו עושים הערבים? באים אליו, קונים 100 גרם תה, או 100 גרם פלפל שחור, הוא יודע שקבל 120 גרם. כי אם הוא לא שומע את הקליק אצלו, הוא לא מפסיק. אז איזה יום בא אליו, הדוד שלי אמר לו, אבא, מה אתה עושה בשביל לשמוע את הקליק, אתה כל הזמן עם הקליק, צריך לשמוע את הקליק? אמר לו, כן. אמר לו, בוא נראה איך אתה יכול לשמוע את הקליק במהירות. אמר לו, תשים להם 80 גרם, ותזרוק על המשקל, וזה יעשה קליק. מהעוצמה של המכה, יעשה קליק. סבא שלי כל כך הזדעזע. סבא שלי בחיים לא הרים ידיים על הילדים שלו. הוא הרים עליו ידיים. אמר לו, תצא מפה מהחנות. אוי ואבוי לכם, תכניס את הרגליים שלך בחנות שלי. אתה רוצה להכניס אותי לגיהינום? אתה רוצה שאני אהיה גזלן? אדם משאיר לילדים שלו ירושה. אבל יושר. יושר. זה המתנה הכי גדולה שאדם יכול לתת. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, תדע לך שגם ממסחר, גם מגשמיות הכי גדולה, אם אתה מתנהג שם כאדם שעובד את השם, יכול להגיע ראשו, להגיע השמיים. אם תעשה מה שאתה מוטל עליך לעשות בצורה הטובה ביותר, גם אם אתה תחתוך כל היום, תקלף מלפפונים, אתה תהיה צדיק גמור. מה שאתה תעשה זה מרכבה לשכינה. כי מה אתה מראה? אתה מראה שהעולם שהשם ברא יכול להתנהג ביושר. אתה מראה שמה שאמר הקדוש ברוך הוא, שאסור לגנוב אפילו פרוטה, אפשר לקיים את זה. זה הקידוש השם האמיתי. זה עולם המעשה. על זה יעקב אבינו הלך 14 שנה ללמוד תורה. משום שלא מספיק רק התורה שהיא תיאורטית. צריך תורה פרקטית. לקיים כל דבר. קבל על עצמך בצורה החזקה ביותר. ואז דברי תורה מתקיימים בפינו. אז התורה מחזיקה מעמד. אז השם יזכנו שבזכות הלימוד תורה ננצל מיצר הרע וכל החברים שלו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.